המצב, בוקר טוב. היום לא שואלים אותך איפה אנחנו נוסעים. יש בעל הבית חדש. היום הוא המוביל. יש. אהלן, רגע. היום אתה מוביל. אל תתלהב, אל תתלהב. תירגע, תירגע. קודם כל. מה נשמע לאדון טל? הוא לא רגיל לכל המשתתפים. נו. איפה? אנחנו באים לטיול. איפה מה? איפה עובדים היום? לא, איפה הולכים לסופר לקנות לקניות? אנחנו מתחילים, כמו אתם רואים, מנטרון, יד לשריון, לכיוון הרי ירושלים. אנחנו נעלה לכל אורך הערים האלה, עד נחל סטף. הבנתי. מנחל סטף אנחנו נחזור דרך בית הקשתות, חזרה ללטרון. כמה קילומטר? יש לנו 80 ומשהו קילומטר רכיבה היום של סלעים ועליות. אני מקווה שלך יהיה רייטינג ולך יהיה רייטינג. חביבי, חביבי. שהכל יהיה לך חלק וטוב. עם קצת גלבות, לא קרה כלום. הלוואי שמישהו יתהפך היום. שלוש סלטות, אחי. שלוש סלטות, אחי. בוקר טוב, כפרה, רק בריאות. יאללה, חגי. חביבי, איתך עוד פעם, יאללה, עם בן אדם טוב אפשר פעמיים, יאללה, יאללה, יוצאים. יאללה, בוא ניתן בראש. הולכים לתת בראש, חבר'ה. אני מקווה ששם הוא בהמשך לא יהיה, אבל... שיעלה עליו, אחי. סע בגז רגוע, פלצל. זהו, סע, אחי, סע, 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 סע. צריך, אתה יורד, אחי, אל תעצור. סע, סע, זהו, סע, סע. תדעו חבר'ה, החלטתם שאתם נוסעים ולא משנה מה, נכון? אתם רואים משהו מעבר מסוכן, אבל ברגע שהחלטתם שאתם נוסעים, עולים, יורדים, אני לא יודע מה, תעשו את זה עד הסוף. תחשבו את זה 10 פעם ותעשו את זה פעם אחת. למה? ברגע שאתם עוצרים באמצע, המצב הוא מסוכן מאוד. אז החלטתם, גז קבוע בדרך כלל,
לעבוד עם ברקס והכל בסדר. לא צריך ללחץ. הרגע שאתה נלחץ, אתה חושב כבר אחרת ואתה נכנס לבעיה יותר גדולה.
האחרונה שהיינו ככה ברכבת, זה לא נגמר טוב. כן. Yeah.
ביקשת מעיין. את האמת שלא, ביקשתי אוכל. אוכל גם יהיה. השמש יצא, בוריקה עם ביצה. Thank you.
איפה שרצחו כבר? מה? איפה? רצחו כבר פה. כן, אחי, רצחו, כן, בסדר, אבל נשבר, למה לא נסעת בנסיעה? זהו, תעלה עליו, תעלה. אבל למה לא בנסיעה? היינו פה, אתה יודע. אתם ראיתם את הבור שיש שם? ראיתם את הבור?
אז זהו.